יש אנשים, ולדעתי רבים מדי, שלא מקבלים את החודש הזה כל כך בשמחה. אולי לא מבינים מה פשר החיוך שעל פניי, שעה שהזכרתי את חודש אלול. הרי מדברים על כך שאפילו הדגים שבים רועדים, מהמת הדין, מחרדת הדין. וידוע ששאל פעם מישהו את רבי ישראל סלנטר, אבי תנועת המוסר, שאל אותו הרב, מה אתה כבר מדבר על אלול, ואתה חרד, וירא מהמת הדין, מפחד השם, מהדר גאונו? מה קרה? מה, אלול זה דוב? מדוב מפחדים, אלול זה לא דוב. אמר לו רבי ישראל מסלן, דע לך ידידי, שאלול הוא יותר מפחיד מדוב. ואתה רוצה? אביא לך ראיה מפורשת מהפסוק. דוד מלך ישראל, כאשר עמד לפני שאול, ואמר, אני אלך ואלחם מלחמת השם, ואלחם בגוליית, שאול המלך מודד אותו מכף רגליו ועד קודקודו, ואומר לעצמו, מה, תגיד, אתה בסדר? מה הרזומה הצבאי שלך, מה הניסיון שלך? אתה הולך להילחם בענק שבענקים? בגוליית הפלישתי שחרף מערכות אלוהים חיים? מספר לו דוד בן היתר גם את הארי ואת הדוב יקרא עבדך. תקשיב אדוני המלך, קטן עליי, כשאני הייתי רואה צאן של אבי, של משפחתי, הגיע הארי, הגיע דוב, גם אותו הקיתי. זכורה לי שמרן הרב עובדיה זצ"ל שאל מה הכוונה גם את הארי וגם את הדוב. בדרך כלל שכתוב את, הרי ידוע שאת שכתוב בפסוק בא לרבות. מה הוא בא לרבות? אומר הרב, לא היה הארי לבד, לא היה זה הדוב לבד, את מרבה שהיו שם עוד כמה גורמים, מי? הארי וגוריו, הדוב וגוריה, כלומר הם לא היו בודדים. היית צריך לנהל פה מלחמת חורמה, בפרט, אני מוסיף, שברגע שהארי נמצא ליד גוריו, אז המלחמה היא הרבה יותר עיקשת. אפילו חתול, חתולה שיש לה גורים, אתם רואים איך היא נלחמת, כמו שנלחמים על הילדים. ואומר דוד המלך, גם את הארי וגם את הדוב יקרא עבדך. אני לא חששתי, אני לא פחדתי, אני לא ברחתי, לא נמלטתי, התמודדתי בגבורה מול מי שבא לטרוף סמי העדר שלי, גם אם זה היה אריה, גם אם זה היה דוב. דוד המלך היה גיבור, עצום. זה אכן מה שקרה, שהשם יתברך וחסדי השם יתברך, הוא זכה, כמו שאמר לגוליית הפלישתי, אני בא אליך בשם השם, עם כל הגובה שלך, עם כל הכוח שלך והעוצמה שלך, אני בא בשם השם, ובאבן קלע אחת פרק את הענק הזה לגורמים. ואחר כך בכלל, המלחמות של דוד, היכה שאול באלפיו, דוד בריבותיו, גיבור חי לדוד ברוך השם צורי למד ידי למלחמה אצבעותיי לקרב. דוד המלך, אותו דוד המלך שלא פחד מהדור ולא מהאריה, קהל קדוש ונכבד, כשהוא מדבר על המשפט של הקדוש ברוך הוא, מה הוא אומר? סמר מפחדך בשרי ומשפטיך יראתי, כולי צמרמרות, כולי פחד, שערותיי סומרות כשאני נזכר שיש משפט ושיש דין. אז קהל קדוש שוב חוזר את השאלה, האם אלול זה חודש שמח, או שמה חרדת הדין אמורה לאפוף אותנו, לעטוף אותנו, להצמית אותנו, לייבש אותנו, להחריד אותנו? דומני שזו בדיוק התשובה. חרדת הדין צריכה שתהיה, בוודאי. מי לא יירא מיום דין הנורא? קדוש ברוך הוא שופט אותנו, דן אותנו בעזרת השם לטובה ולברכה ביום ראש השנה. ולכן אנחנו עושים הכנה של 40 יום. אבל בד בבד עם ההבנה שיש לנו דין ומשפט, עלינו גם לזכור להיות שמחים. למה? איך אנחנו מיישבים את הסתירה הזו? כי השם יתברך הוא השופט אותנו. מי הוא השם יתברך עבורנו? אבא, אבינו מלכנו. היום בבוקר הייתה לי הרגשה, אנחנו אומרים הרי שאנחנו הבכורים, אנחנו בנך בכוריך, בניך אנחנו. קדוש ברוך הוא כשמדבר עם פרעה אומר לו, כה אמר השם, בני בכורי ישראל, בני בכורי ישראל, בני בכורי ישראל. אני הרגשתי שאני מכיר את הפסוק הזה, אבל אני אומר, קדוש ברוך הוא מדבר עלינו, עליי,
עליך, עלייך, קורא לנו בני בכורי ישראל. כמו שאתה מתייחס לבן הבכור. הבן הראשון, איזו התרגשות, איזו חביבות. כמה אדם משקיע. גם בשאר הבנים בוודאי, אבל הבן הראשון, הוא לפעמים עודף, עובר, של השקעה, עובר, של פינוק, זה גם לא טוב. אבל הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק איך לפנק. בני בכורי ישראל, הוא אבא, וכשאבא מזמין אותך למשפט, וכשאבא מכין אותך למשפט, אתה צריך מצד אחד להיות בפחד, בכל אופן. אבל פחד כזה לא שמייבש, לא שגורם לך להיות כמו גולם שלא עושה שום דבר מחמת הפחד, אלא פחד שבונה, פחד שגורם לך לבנות, להשתדל, להכין את עצמך ליום הזה, להכין לך סנגורים טובים בדמות מעשים טובים ותשובה. זה פחד, שהוא פחד טוב, פחד ראוי. אתן לכם דוגמה, אדם שאומר, תשמע, אני עולה לאוטו, אני לא מפחד מכלום, אין שום פחד, טס, 120, ולמעלה מכך, אוי לו לאדם הזה, אוי לו למי שלא מפחד. מאידך גיסא, אדם שמפחד בכלל לעלות לרכב, להציג את כף רגלו על הגז או על הברקס, אדם כזה זה יותר גרוע, כי הפחד שלך משתק אותך. ניקח דוגמה יותר, אדם מפחד לעלות לאוטובוס, וואי, חלילה, אולי תהיה תאונה, אולי יקרה משהו, זה לא פחד בריא. עד כל אדם צריך לקחת סיכונים, גם מבחינה הלכתית, אתה יודע שגם לחצות כביש זה סיכון. אלא מה? עליך לעשות את החשבון, לפקוח עיניים, להסתכל ימינה, שמאלה, ולחצות את הכביש בביטחה. גם נסיעה ברכב, כל שכן נהיגה ברכב, יש בה סיכונים, בלי ספק. מי שלא מפחד, לא הייתי נותן לו רישיון. צריכים לפחד. אבל לא פחד כזה שמשתק. לא פחד כזה שעלול לגרום לך לשיפוט לקוי במקרה הרע. ואתה עם השיפוט הלקוי עלול חלילה לעשות תאונה. צריך שיהיה פחד, דריכות. אבל צא לדרך, סע לשלום. כל דבר שהוא מבחינה הלכתית כאמור, כן? שהנזק הוא לא מצוי, שוב בהגדרות הלכתיות, אני מזכיר, כידוע שתאונות דרכים לצערנו זה אויב, השם ישמור מסוכן ביותר. כמה חללים הפילה נהיגה שאיננה זהירה. אבל אומרים לאדם שעולה על רכב, אתה כבר עולה על רכב, תהיה זהיר, תהיה חושש, תהיה דרוך, אבל תיסע, קח את האוטו, תיסע, תגיע למחוז חפצך בעזרת השם לשלום. לא שמחמת החשש תשב בחיבוק ידיים. כל דבר בעולם, גם להתחתן. ראיתם פעם חתן ביום חופתו? אני מלווה הרבה חתנים, ברוך השם, שאני זוכה להשיא. אני רואה את המתח הזה כל פעם מחדש. זה מתח רע? אם המתח הזה גורם לו להישאר בבית ולהגיד, אני לא בא לחתונה, רחמנות עליו. אבל אם המתח הזה רק פשוט גורם לו להיות יותר דרוך, יותר מכוון מטרה, להכין את עצמו ליום הזה, לקבל הדרכה טובה, ללמוד את ההלכות, ללמוד את ההנהגות, לבנות איך בונים בית אמן בישראל, זה פחד בריא, זה חשש שגורם לבנייה, ולא חשש שגורם להרס וחורבן ושיתוק. זה בדיוק חודש אלול. בדיוק חודש אלול. צריך שיהיה לנו פחד, חרדה. השם יתברך הולך לשפוט אותנו על כל מעשינו בשנה החולפת, ולקבוע לפיהם את עתיד השנה הבאה עלינו לטובה ולברכה. נצייר לעצמנו את השנה האחרונה שעברנו. לא צריך היום להתאמץ כל כך. איי, רק לראות מה עברנו. בכלל ובפרט. והשם ישמור. מי יודע מה ילד יום? אין לנו מושג מה מחכה. מה יהיה? הנה רק הקורונה לבד. לא יודעים מה יהיה. השמועות ומה שאנחנו קוראים זה לא נותן לנו מנוחה, לא נותן לנו מנוחה. רבותיי היקרים, זה בידיים שלנו, אנחנו יכולים לקבוע את גורלה של השנה הבאה, שלא תהיה פה מגפה, שלא יהיו פה חולאים רעים, שלא יהיו אסונות, שלא יהיו קשיים, שלא תהיה לה בעיות. זה בידיים שלנו, על זה צריך להיות בחרדה
ודריכות שלא נאבד, שלא נפסיד את המומנטום, את התאריך, את הזמן, את הימים המיוחדים הללו. זוהי חרדה בריאה, זוהי חרדה רצויה, זוהי חרדה בונה שמניעה אותך לפעולה, נותנת לך מוטיבציה, קור! יש סליחות 12 וחצי, או אלו שקמים באשמורת אשרי עם ישראל, או בצהריים או בבוקר, כן ללכת, לא ללכת, אוי, יום הדין, אני רוצה לבוא מוכן. מי בא למשפט תעבורה בלי הכנה, בלי להתייעץ לפחות עם עורך דין, שלא לומר לזכור עורך דין? וכמה שהעבירה יותר, וכמה שהסיכון גדול יותר לקבל חלילה עונש, כמה אדם מביא פרקליטים וסנגורים, והוא לא אוכל ולא שותה, אוח, והראש שלו רק תפוס במשפט. אחים יקרים ואהובים, מה איתנו? פה לא דנים אותנו על דברים של מה בכך, החיים שלנו על כף המאזניים. לשבת בחיבוק ידיים, להרים ידיים, להתייאש, להגיד, אתה יודע מה? אני מסתכל אחורה, אני רואה שאין סיכוי. לא, זה אסור שיהיה, זה פחד משתק, לא על זה מדובר. דריכות, חתן ביום חופתו, כמה שמחה יש לו, כמה התרגשות. זה עושה אותו דרוך, נכון? הוא קצת חרב, קצת חושש, אבל הוא לא נמנע, הוא נכנס לחופה, שמח, ברגל ימין, מבין שזה רצון השם יתברך שציווה אותנו לבנות בתים בישראל, השם יזכה את כל הרווקים והרווקות בקרוב בעזרת השם. זו דריכות בריאה, זו הדריכות שאנחנו צריכים אותה באלול. אתה מסתפק ללכת או לא ללכת, קום תלך, כמה שאתה עייף, כמה שקשה לך, תהיה דרוך, כן, תהיה בחשש, מי יכול לומר זיקיתי ליבי, מי יכול לומר שאני עובר חופשי את המשפט הזה? הרי אפילו המוראים אמרו שאנחנו בגדר בינוניים, שתלויים ועומדים מראש השנה ועד יום הכיפורים. אז מה נאמר אנחנו? מסתכל על המעשים שלנו, איי, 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 איי. גם המעשים הטובים, גם אלו שפחות טובים, המעשים הטובים שעשינו, עשינו אותם בשלמות, מכל הלב, בשלמות, בדקדוק ההלכה, בשמחה. והמעשים הפחות טובים מי מדבר? ומי יכול לומר שהוא צדיק וחסיד, ולא חטא ולא עשה שום דבר, חלילה שאינו כרצון השם יתברך? מי יכול לומר שהוא השיג את מה שהוא צריך להשיג, והוא ניצל במקסימום את הכוחות שלו? מי יכול להעיד על עצמו את הדבר הזה? גם על זה צריך תשובה. הוא כמו שומע הרמב״ם מלכות תשובה, אל תאמר שהתשובה זה רק על עבירות של גזל, חמאס, חלילה וחס, בעיות בקדושה, אלא אומר הרמב״ם, גם על המידות הרעות צריך לשוב בתשובה. הרמב״ם קורא לזה דעות, כעס, גאווה, קמצנות. אוי, כמה כמה אדם צריך לשוב בתשובה למידות הללו. תהיה דרוך, יש משפט באלף בית ישרי, תתכונן למשפט, תאסוף לך זכויות, קחו עמכם דברים ושובו עד השם, אומר הנביא, שוב הישראל עד השם אלוהיך, כי רשלת בעווניך, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. זו הסיבה שאני שמח, איזה כיף, שהשם יתברך מזמין אותנו, מכוון אותנו, נותן לנו את הזמן להתכונן, אומר לנו, בניי, אני לא מסתיר מכם את הסוד הזה, יש משפט, תבואו מוכנים, זה לא פתע, זה לא אוכל לכם בלי הכנה, זה לא אוכל לכם בלי הודעה מראש. קיבלת הודעה מראש, בראש השנה אתה יכול לשנות הכל, תבואו מוכן. לא סיבה לשמוח, לדוד השם אורי ואישי, נהגו בהרבה קהילות ישראל לומר את המזמור תהילים הזה 40 יום, ויש אפילו עד שמחת תורה. לדוד השם אורי ואישי ממי ירא, אומרים רבותינו, השם אורי זה ראש השנה ואישי זה יום הכיפורים. אור, אור גדול, אור אינסופי, משפט זה אור. תראה אדם על משפט קטן, תראה את הפנים שלו כשולי קדרה, חושך. אבל זה משפט של האבא שלנו, שהאבא שאוהב אותנו, הוא רוצה לדון אותנו, הוא רוצה לקדם אותנו. מה המטרה במשפט? שלא נעמוד במקום אחד, שלא נטבע במצולות החטא והשגרה, שנפעל, שנזיז את עצמנו, שנשתנה. זו המטרה של המשפט.
ולכן השם נותן לנו הודעה מראש, שוב הישראל על השם אלוקיך, חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, כל יום להשתדל לחטוף, כל יום סליחות, תשובה, תפילה, צדקה, מעבירים את רוע הגזרה. אדרבה, כמו שאמרתי, לסלק את הפחד המצמי, את המשתק, או הייאוש המחרסם, ולא לוותר. ומי שלא יכול, ידוע, אפילו שאמר סליחות, אם זה שידור חי כמובן, יצטרף לסליחות דרך הרדיו, משהו, תעשה משהו, תהיה שייך לתשובה. העיקר, העיקר, העיקרים, זה לא הסליחות, לא רק הניגונים, לא רק להגיד חטאנו לפניך רחם עלינו, אלא באמת לנקות את הלב, את הנשמה, לרצות את התשובה. ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. כמה השם ידבר מחכה לנו, כמה הוא ממתין לנו. ידוע מה שכתוב, תנא דבאליהו, כמדומני הוא כותב, יותר משאישה מחכה לבעלה, יותר משאבא מחכה לבן שנמצא במקום רחוק, השם מצפה לישראל שישובו בתשובה. השם מחכה לנו, השם ממתין לנו, השם אוהב אותנו, השם יושב בציפיית רוחה וסופר את הרגעים, את השניות, את השברירי שניות, מתי נשוב, מתי נחזור הביתה. לא טוב לנו, לא טוב לנו, זה אנחנו רואים בוידוי הרב. איך כתוב שמה? אשמנו, בגדנו, גזלנו וכו' וכו'. מה כתוב בסוף? שמנו מצוותיך ושבתי הטובים ולא שווה לנו, ריבונו של עולם, את האמת, האמת, לא שווה לנו, לא טוב לנו. אנחנו לא שמחים, לא מרוצים במצב שלנו. תעזור לנו לחזור בתשובה. אבא, תן לנו יד. אבא, תעזור לנו. והקדוש ברוך הוא עוזר. אתה צריך לפתוח פתח כחודו של מחה, כמו שדיברנו בשיעור הקודם. והשם כבר יפתח לך פתח כפתחו של אולם. אבל הוא לא יוותר לך על ההתחלה. תתחיל. תתעורר. תעשה משהו. כל השנה כולה. אדם יכול לשוב בתשובה. כל השנה, אדרבה, איך כתוב שמה? בכל יום יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך בל יחסר. מה הכוונה? אדם תמיד צריך להיות בתשובה. אתה לא יכול לדעת, כמו שאומר, אתה נשוב יום אחד קודם מתתח. תחזור בתשובה יום אחד לפני שאתה עוזב את העולם. מה? אז כל החיים ככה להעביר? לא. ומי יודע מתי ימות? היא הנותנת, היות ואתה לא יודע מתי יבוא היום, תכין את עצמך כל יום ויום, שוב יום אחד קודם מתעתח, לא להיכנס לדיכאון, לחרדה, לתסכול, תכין את עצמך, תכין צדה לדרך, תכין צדה לדרך, גם ברמה הזו של ראש השנה, ברמה הזו, וגם כללית לעולם הבא. מה תיקח איתך? מה? רק תורה ומצוות ומעשים טובים. זה לא צריך להביא את האדם לייאוש או לפחד או לחשש. ברוך השם, השתבח שמו, ברוך הוא נותן חיים. אבל דע לך שכל מצווה, מצווה שאתה עושה, כל לימוד תורה שלך, כל מעשה חסד שלך, כל התגברות שלך על המידות, כל הימנעות מהעבירה שלך, אתה בעצם מכין את עצמך לקראת יום הדין, לאחרי 120, וגם לקראת ראש השנה. ודווקא בימים הללו היה ידוע שהשם יתברך תמיד פותח יד לדופקים בתשובה. תמיד הוא מוכן לקבל אדם בתשובה, תמיד תמיד תמיד. אבל בימים הללו של הרחמים והרצון, ימי הסליחות הללו, השם יתברך ממש ימינו פשוטה לקבל שווים. אני הסברתי את זה פעם על פי סיפור מפורסם. אומרים שהיה עשיר אחד, כגודל עושרו כך גודל קמצנותו. כלאי בנוח שנהרג על פחות בשווה פרוטה, מעולם לא הכניס את היד שלו לכיס. והנה יום אחד הבן אדם הולך בבור, ככה בסביבות השעה 10 בלילה, חושך מצרים, בדיוק יש שם אתר בנייה, הבן אדם לא שם לב, היה טרוד במניות שעולות ויורדות, ונתקל ונפל בתוך הבור. כמובן שהוא צועק, זועק לעזרה, הצילו, הצילו, באים אנשים, נו, נו, תן את היד, נוציא אותך, תן את היד. הוא לא מוכן לתת את היד. 10 דקות, 20 דקות, כולם באים, בוא, אפשר למשוך אותך, תן את היד שלך, נמשוך. לא, לא. לא הבינו מה קרה, אמרו לו, השתגע.
אולי יש גזים שם בתוך הבור, שקצת שיבשו את דעתו. אחרי שעה הגיע אדם חכם, אמר לו, אתם לא יודעים איך לדבר אליו. הוא מתכופף לשפת הבור וצועק לו, תן את היד! שום דבר, לא עוזר. אמר לו, קח את היד שלי! אמר לו, קח את היד שלי, לקח ויצא. מה הסתבר? האדם הזה לא מסוגל לתת. אומרים לו, תן את היד, הוא לא מסוגל. לתת את היד הוא לא מסוגל לתת, לא מסוגל, קמצן, לא יכול לתת כלום. אבל כשאומרים לו, קח, זה הוא לוקח. אז אומר, כשאני אמרתי לו, קח את היד, אז הוא הסכים לקחת. כל כך הוא שקוע בקמצנות שלו, שאפילו להציל את עצמו, הוא לא מוכן אם זה כרוך בנתינה של משהו. אמרתי לו, קח את היד, הוא הסכים לקחת. זהו שנאמר, נותנים לך תיקח. אז בחודש אלול, אחים יקרים ואהובים, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, לא תנו את היד. קחו את היד! קחו עמכם דברים ושובו אל השם. אפילו אתם עם היד ככה, אני נותן לכם את היד. כל השנה כולה אתה צריך להושיט יד, לעשות משהו, לעשות צעד. בחודש אלול אני כל כך רוצה להתקרב אליך. כבר רוצה לקרב אותך אליי, אני מושיט היד שלך. ותשלח את המטה ותיקחי, השם ידבח שולח, מושיט היד לכל אחד מאיתנו, אומר בואו, רק תקרא לי אבא. אני זוכר לפני שנים, הייתי בשיעור באיזה מקום, חסה על האישה מבוגרת מאוד, בוכה, ואומרת לי כבוד הרב, יש לי בן שלצערי בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי, הבן הזה פשע בי, הבן הזה כבר כמה וכמה שנים אין לו קשר איתי, חטא נגדי, עשה לי הרבה הרבה צער בחיים. אומרת לי אותה אישה, אמן לי כבוד הרב, אישה מבוגרת הייתה, אין לי שום ציפיות, כל מה שעשה לי, כל הכסף, כל הצער, כל הבושות, כל העוגמת נפש, כל הבדידות שחוויתי, אני על הכל מוכנה לסלוח לו, דבר אחד אני רוצה ממנו, לא יותר, שיום אחד יבוא לכאן ויקרא לי אמא. שיקרא לי אמא, זה מה שאני צריכה, אפילו סליחה אני לא צריכה שיבקש ממני, שיקרא לי אמא, זה כבר ירגיע אותי, זה כבר ישכיח ממני את כל הצער, את כל התוגה, את כל היגון, את כל הלילות האפלים שעברתי לבד. אני יצאתי מהשיחה הזו מאוד נראה, שמעתי לעצמי, ראובן, זה מה שהשם ידבר רוצה מאיתנו בימים הללו, חודש אלול. תקראו לי אבא, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, שימו לב בתפילה כמה פעמים יש חוזר המשפט הזה, אבינו, בקורבנות, ואחר כך יש לנו כן תכוננו אבינו אב הרחמן, אבינו אב הרחמן, נשיבנו אבינו לתורתך, סלח לנו אבינו כי חטאנו, אבא, זה השם מחכה שנקרא לו אבא, אבא, זו כבר התחלת התשובה, התכחשנו לזה, שכחנו שאבא שלנו יושב ודואג ומחכה לנו, כל מי שאבא יודע מה זה, לחכות לילד שלא מרים טלפון, שלא מתקשר, לא נמצא באיזה כפר או באיזה פעולה בג'נין, הוא הלך לטיול, כן? והוא לא מתקשר, אז לא סוללה, חצי שעה, שעה. כבר אבא לא רגוע, תלך לישון, הכל טוב, בסדר, קבוצה, יש להם מלווה נשק, הכל, אני לא רגוע. אני רוצה טלפון שיגיד לי אבא, שנדע שהכל בסדר, רבו יצא הקדוש ברוך הוא מחכה באלול שנקרא לו אבא, השיבנו אבינו לתורתך, סלח לנו אבינו כי חטאנו. שכחנו שאבא יושב ומחכה לנו, שכחנו שאבא מתחנן שנחזור אליו. מתגעגע אלינו בגעגועים גדולים, לכן אמרתי לכם, חודש אלול זה חודש נפלא, זה חודש של אהבה, אני לדודי ודודי לי, לא סתם זה הראשי תיבות של החודש הזה, זה חודש שמלמד על האהבה של השם אלינו, הציפייה שלו, הרצון שלו שנחזור, נובע מהאהבה הגדולה של אלינו, לכן הוא לא נותן לנו להמשיך לשקוע בחטא, הוא לא נותן לנו להמשיך כמו סוס שוטר במרוצתו, אלא נותן לנו כל שנה ושנה את יום הדין הזה. למה?
לעורר אותנו, שנעשה משהו, שלא ניתן חלילה יצר להרחיק אותנו, לכבוש אותנו לחלוטין. כל שנה נותן לנו הזדמנות, כל יום בעצם, אבל בעיקר מדי שנה בשנה, שהרי הגמרא במסכת ראש שנה אומרת שאדם נידון בראש שנה, וגם באותו עמוד אומרת הגמרא שאדם נידון גם בכל יום. אז יש כמה תשובות איך זה, מה בדיוק הדין של ראש השנה ומה בדיוק הדין היומי. אבל בגדול, אחים יקרים, ראש השנה זה היום הקובע. הכל נקבע בראש השנה. כשהראש טוב, כל הגוף ברוך השם טוב. כשהראש בריא, שהכל בסדר, שההוראות שיורדות מתחנת הפיקוד, מהמוח, מהנשמה שהיא במוח, שכל הפקודות יורדות, אז הכל ברוך השם בסדר. כל גוף הבטר יש הגריר, אומר הזוהר. כל הגוף נקרא אחרי הראש. מי מוביל אותנו? הרגליים? לא, לא, לא. הראש הוא שמוביל את הרגליים. הרגליים יכולות לחשוב שהן מובילות, אבל בפועל, מי המנחה? מי המנווט? מי שולח את הפקודה? המוח. ראש השנה זה הראש של השנה. בואו נתכונן ליום הזה. בואו לא ניתן לו לעבור ככה. בואו ננצל את ימי הרחמים. חודש אלול זה לא סתם נקבע. לא סתם זה נקבע, כיוון שיש לנו בימים הללו רחמים. זה רחמים שהם טבועים במהות הימים הללו. שהרי משה רבנו עליו השלום עלה למרום 40 יום לאחר חטא העגל, שהשם כבר אמר לו, אני אמחה את כל העם הזה ואעשה אותך לגוי גדול. ואומר משה רבנו, לא, לא, לא מוכן. סלח נא לעוון העם הזה כגודל חסדיך, כאשר נסעת על המצרים ועד הנה. ומתי היום הזה האדיר שהשם אמר לו, סלחתי כדבריך? ביום הכיפורים, זה היום ה-40. צווח השוב, מתחילת חודש אלול עד יום הכיפורים, כמה זה? 40 יום. ולכן כותב הטור, זה הימים הללו נזכרים ונעשים, נקבעו לימי תשובה, חרטה, תיקון המעשים. כמה עלינו לנצל כל רגע בחודש אלול. לכן נהגו לבדוק את התפילין, את המזוזות בחודש אלול. למה? זה חודש של בדק בית. כל מקום, כל מפעל שמכבד את עצמו, כל עסק שרוצה באמת להצליח, הוא חייב לעשות ספירת מלאי, חייב לבדוק הכנסות, הוצאות, לראות מה שווה, מה לא שווה, מה ישתלם, מה לא ישתלם, מה אנחנו עושים להבא, איך מונים הפסדים, איך מביאים רווחים. אי אפשר בלי זה. עצור! רץ, עצור רגע. תתבונן. תראה מה קורה. תראה מה עם המאזן שלך. איך נראות המצוות שלך, איך נראית התפילה שלך. איך. איי, איך נראית התפילה שלך. זה טוב. אדם צריך לשמוח בכל התקדמות שלו, בוודאי. אבל בשביל זה יש לנו חודש אלול. לבדוק, לבחון. אתם יודעים שאלול בארמית זה מלשון תיור. למה כתוב? בפרשת שלח. שלח לך אנשים ויתורו את הארץ, אומר התרגום, ויעלוני התראה. בחודש אלול תהיה תייר. מה זה תהיה תייר? תטור. תבדוק, תבחון את המעשים שלך, תבחון את המעשים הטובים שלך, איך אתה עושה אותם? אפשר לשפר? אפשר לעשות אותם יותר טוב, יותר בכוונה, יותר מכל הלב, יותר לשם שמיים, יותר בדקדוק ההלכה? אין מנוס, חייבים ללמוד תורה כדי לחזור בתשובה באמת. אי אפשר בלי תורה, אי אפשר. אדם רוצה לחזור בתשובה, איך עושים את זה? תן לי ארגז כלים. מה זה לשמור שבת? פצח גרעינים? מה זו שמירת שבת? תלמד, תדע. לכן אנחנו אומרים, השיבנו אמינו לתורתך, קרבנו מלכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שתמה לפניך. אי אפשר בלי תורה. זה כדי לבחון את המצוות שלנו, וגם כמובן חשבון הנפש על הדברים שאנחנו פחות טובים בהם. מה אני עושה שזה לא יקרה, שזה לא ישנה? נכון, אני תמיד מתחרה, תמיד אני רוצה להיות טוב, תמיד כואב לי הלב שאני חוטא ונכשל. אבל בא חודש אלול ואומר, אח יקר, אל תסתפק בזהו, אני כבר לא רוצה יותר, אלא אנא תעשה משהו מעשי. מה? תלמד את ההלכות. הרבה פעמים אדם לא יודע פשוט במה הוא נכשל.
תלמד את חומרת הדבר, תקבל מושג. למה זה כל כך חמור? למה זה לא טוב שאדם מדבר בבית הכנסת? מה זה לשון הרע? מה זה שאדם מברר ברכה ומוציא אותה מפי בלי להתבונן? מה זו תפילה שהיא מצד אנשים מלומדה? מה זה חוסר זהירות בהלכות שבת? תארת המשפט, לבדוק, תלמד, תלמד. לכן אמרתי, זה זמן שמח, חברים, זה לא זמן של עצב, להפך. טוב, תודה רבה ריבונו של עולם, שנתת לנו את חודש אלול, תודה רבה שנתת לנו את יום הדין, אנחנו מברכים, תקשיב, יום הדין אתה יושב שמח וטוב לב, מברך שהחיינו, על מה? ראית אדם בא למשפט, מברך שהחיינו? תודה אבא שאתה קורא אותי לסדר, תודה שנתת לי לעצור. החיים רצים, רצים, השגרה שוחקת, אתה עושה סטופ. תמיד זה טוב, אבל פעם בשנה זה הזמן לעורר את רחמי השם, שעוד מקדמת דנה שמורים לנו, עד הימים שסלחתי כדבריך, לעורר את רחמי השמיים בכוח מה? ההתפשפוש במעשים, ההתבוננות במעשים שלנו והקבלות שלנו לעתיד. זו העבודה שלנו מחודש אלול, אחים יקרים. בואו ננצל את הימים הללו. הוא אשר אמרתי בזה, התחלתי בזה, אני מסיים. דרושה דריכות, דרוש גם פחד, אבל לא פחד שמשתק. זו עצת היצר. אדם שייחס ללחץ, דין, משפט, אתה יודע מה? מה אומר ליצר? עזוב אותך, אתה לא, אתה, איפה אתה? אתה לא עובר את זה, עזוב. אז מה עושים בינתיים? לך תאכל בורקסים, תעזור. זו עצת היצר הרע, לא! בכוחי הדבר. אני יכול לשנות, אני יכול להמתיק את הדינים, בכוח כל פעולה טובה שלי, כל קבלה טובה, כל תפילה, כל סליחות שאני אומר. להתבונן, רק להתבונן, שלא יהיה כנגן המנגן. אתה יכול לשנות הכל. שנה הבאה, תשפ"ב, תהיה שנה טובה, שנה נפלאה, זה בידיים שלנו. בואו ננצל, בואו עכשיו נתכונן, שלא חלילה וחס, איך אומרים, נתעורר מאוחר. שלא נבכה לשעבר, עכשיו הזמן לבכות. עכשיו הזמן לנצל את המתנה הטובה הזו, להיות בדריכות בריאה של ניצול, כמו חתן בחופתו אמרנו. זה המודל שצריך להיות. אתה רואה אותו דרוך, יא חביבי. אבל הוא שמח. כמה הוא חיכה ליום הזה, כמה הוא התפלל שהגיע היום הזה. זו דריכות בריאה. הוא הולך לבנות משהו רציני. בטח שהוא יהיה דרוך, בטח שהוא יהיה מפוקס כמה שאפשר, בטח שהוא יהיה, יהיה בעניין. וישפוך שיחו לפני השם שיעזור לו. זה מה שאנחנו צריכים. להיות בשמחה, גילו ברעדה. יחד עם הרעדה, צריכה להיות גם גילה. שהיא תיתן לנו את חדוות העשייה וההתקדמות הרוחנית. כך בעזרת השם נוכל לנצל היטב את הימים הקדושים הללו. ואל תחשבו שזה הרבה זמן, זה צ'יק צ'אק. הנה, תקף פה עובר שבוע מאלול, חברים. אנחנו באוטוסטרדה, זה כלום. צ'יק צ'אק, מי האמין? עוד פחות, פשוט, פשוט, פחות מחודש אנחנו בראש שנה. ראש השנה. ראש השנה, השתבח שמו הקדוש ברוך הוא. בואו ננצל את המתנות הללו. בואו נשקיע ככל יכולתנו בעזרת השם. מה שאתה יכול, זה מה שהשם רוצה ממך. מה שאתה יכול לשפר את המעשים. להתכונן בעזרת השם ליום הקדוש הזה. לבוא כבר עם פרקליטים וסנגורים טובים. ובעזרת השם וברוב רחמיו יגזור עלינו גזירות טובות. ויכתוב ויחתום את כולנו לשנה טובה ומבורכת. כתיבה וחתימה טובה, שנת גאולה וישועה, והעיקר העיקר לזכור, לעבוד את השם בשמחה, לעשות תשובה בשמחה. רק כך אפשר בעזרת השם לזכות לאור באור החיים. ברוכים תהיו להשם.